אנחנו נמצאים בחודש אלול, חודש האחרון של השנה. זה חודש שקראו לנו רחמים וזכרונם לברכה להתאמץ בחודש הזה יותר משאר הזמנים, להתקרב להשם יתברך בחודש אלול ואחר בחודש תשרי. בפרשת ניצבים, חומש דברים בפרשת ניצבים, כתוב כך: התורה מצווה על האדם להתקרב להשם. אומרת לנו התורה, ושבת עד אדוני אלוהיך, ושמעת בקולו, ככל אשר אנוכי מצווך היום, אתה ובניך בכל לבבך ובכל נפשך. הוא חוזר בלי לדרשום את הפסוק, זה בפרק למד, פסוק ב', ושבת עד אדוני אלוהיך, ושמעת בקולו, ככל אשר אנוכי מצווך היום, אתה ובניך בכל לבבך ובכל נפשך. שבע עשרה מילים יש לנו כאן, שהם התמצית של החזרה בתשובה. אבל אחרי כן, התורה אומרת לנו עוד ארבעה פסוקים, שהם פסוקי הכנה והסבר איך לבצע את זה. אומרת לנו התורה על המצווה הזאת, בפסוקים מ-י"א עד י"ד, כי המצווה הזאת, אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלט היא ממך ולא רחוקה היא. לא בשמיים היא למור מי יעלה לנו השמיימה, ויקחה לנו וישמיענו אותה ונעשה לה. ולא מעבר לים היא למור מי יעבור לנו אל עבר הים, ויקחה לנו וישמיענו אותה ונעשה לה. כי קרוב אליך הדבר מאוד, ופיך ובלבבך לעשותו. זה המקום היחידי שיש לנו בחמישה חומשי תורה, שהתורה כל כך מעריכה להגיד לבן אדם, זה לא קשה כמו שאתה חושב, זה הרבה יותר קל. ולמה כאן התורה מעריכה בדבר הזה יותר מאשר בכל דבר אחר בחמישה חומשי תורה? התשובה היא, המצווה הזאת ושבת עד השם אלוקיך, זה מצווה לשנות את החיים באופן כללי, לשנות את הכיוון בחיים. וזה נראה לבני אדם דבר מאוד מאוד קשה. אתה מדבר עם אדם על פרט אחד, אז קל לשמוע. שתי פרטים, עוד איכשהו. אבל כשאתה מדבר על כללות החיים, לחיות יותר קרוב להשם יתברך, יותר לשמוע להשם יתברך, יותר לאהוב את השם יתברך, יותר נראה מהשם יתברך, שזה הדברים שכתובים מפסוק א' ועד פסוק י'. על זה נראה לבני אדם שזה קשה מאוד. אז תורה באה ומלמד אותנו, טעות בידכם, זה לא כזה קשה כמו שאתה חושב. אבל כשהתורה אומרת לנו למה זה לא קשה, התורה מסבירה לנו עד כמה זה נראה לבני אדם כן קשה. זה נראה לבני אדם כל כך קשה כמו לעלות עד השמיים, כמו ללכת רגלי עד מעבר לים. עד כדי כך זה נראה לבני אדם קשה. ואיפה הטעות? למה באמת זה לא קשה? התורה כותבת את זה בפסוק אחד, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. מה הכוונה של הדברים? וכי כל השינוי שצריך זה רק בפה ובלב? אלא הכוונה היא כזאת, הפה והלב באופן יחסי הם יותר בשליטת האדם. אם אדם בא לחיות חיים לגמרי אחרים באופן מעשי, זה שינוי צורת החיים, זה הכל, זה דברים קשים.
אבל אם הוא בן אדם את הפה והלב תכווה נכון, יותר קל. אומרת לנו התורה, על ידי הפה והלב האדם יכול לשנות את הכל. גם הרגילים שנראים לבן אדם בלתי ניתנים לשינוי, הרגילים מעשרות שנים, אפשר בקלות לשנות אותם. בפיך ובלבבך, מה הכוונה? נראה סיפור שמסופר בחז"ל, סיפרנו לבוא כבר כמה וכמה פעמים, אבל בכל אופן יש לנו הרבה מה ללמוד ממנו לענייננו, אז נביא אותו שוב בלי נדר. חז"ל מספרים שכשהגויים כבשו את בית המקדש, הם רצו להשפיל את עם ישראל שמישהו מתוכם ייכנס לגנוב בבית המקדש. היה קשה למצוא מי שיסכים, אבל היה אחד יוסף משיטה, הוא הסכים. הוא נכנס לבית המקדש וגנב משם את המנורה. כשהוא יצא אמרו להגויים, בוא תגנוב, תגנוב עוד משהו. אמר לו, לא מסכים להכניס את השם פעם השנייה, מספיק הרסתי פעם אחת. התחילו לאיים עליו בייסורים, במוות, לפתות אותו בתפקיד בכיר בכסף, הוא לא מסכים. הסופה שהרגו אותו במיטה קשה, לקחו מסור של 20 קרשים וניסרו אותו. איך אדם יכול לעשות כזו מהפכה ברגע? רגע קודם! תתארו לעצמכם איזה רשע. עומדים ליד בית המקדש הכבוש, עומדים לצאת לגלות, בן אדם נכנס לעיני כולם לגנוב בבית מקדש בלי שמכריחים אותו, רק בשביל בצע כסף. רגע אחר כך, שיא הצדקות, מוכן להרג ונהרג בשביל לא להיכשל פעם שנייה. איך עושים כזו מהפכה? התשובה היא, זה לא מהפכה. נגיד משל, אדם בא, יש היום מדברים הרבה בארץ על הליכי גירות, אדם בא להתגייר, הוא היה מוסלמי, גר בסוריה, בא עם כל הלבוש הערבי שלו, הג'לביה, הכפייה, הכל, הוא רוצה להתגייר, לא יודע בין ימינו לשמאלו שום דבר, לא יודע מה זה יהדות, שום דבר, כלום, מה אתה יודע ביהדות? שום דבר. ברח מסוריה, יש שם מלחמת אזרחים, ברח משם, חשק לו להיות יהודי. אומרים, תשמע, אתה צריך ללמוד, קח קורס, תעבור, תלמד, מה זה שבת, מה זה חגים, מה זה התורה, מה זה המצוות, ואז קדימה, וכך עשה. לקח קורס כמה חודשים, גמר, התגייר. הוא לומד בישיבה עם הלבוש הישיבתי, יום אחד הוא רואה, אחד בדיוק כמוהו, מגיע לישיבה עם הג'לביה, עם הכפייה, הוא אומר, זה כנראה הוא לא יודע, אני אלמד אותו, צריך, יש תהליך, הוא לא יודע. הוא ראה, הוא מוריד את הג'לפיה, הכפייה, שם לעצמו חליפה, מגבעת, כמו בחור ישיבה, נכנס לבית מדרש, תיישב, לומד, כולם מקבלים אותו יפה. הוא אומר, רגע, רבותיי, מה זה האפליה הזאת? אני באתי, שלחתם אותי לקורס כמה חודשים, ללמוד יהדות, זה בא כמוני, לא יודע, מסוריה, מעיראק, מאיפה בא, בדיוק אותו לבוש כמוני, הכפייה, הג'לפיה, ורגע אחד, בלי יהודי, בלי כלום, בלי שום תהליך. כולם צחקו, אמרו לו, לא, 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 זה יהודי מלידה, הוא רק עובד בשבת, במוסד, אז הוא מתחפש לערבי, הולך שם, מביא מידע, כשיש לו חופש, בא לפה, מוריד, יש לו, אתה שם בצד את הבגדים של ערבי, מתלבש כמו יהודי ונכנס. אבל אתה היית ערבי עד באמת, לא ידעתי כלום, שום דבר, אז זה לא ברגע אחד, זה לא תחפושת, זה היה באמת את הערבי. היה צריך את כל התהליך, ללמוד את ההלכות, לעשות גירות. אנחנו צריכים לדעת, כשאנחנו רואים יהודי שהולך נגד התורה, לא שומר תורה מצוות, זה תחפושת, זה לא הנשמה האמיתית. הנשמה האמיתית של כל יהודי, כולה קודש. וזה מה שמושך את הבן אדם לתורה ולמצוות. מעבר לכל הדרשות, מעבר לכל הלימודים, יש משיכה פנימית אל השם יתברך, זה הנשמה הקדושה של עם ישראל.
והדירים שמתגיירים, מבואר בחפץ חיים שגם הם מעיקר היה להם איזה נשמה קדושה, שזה מה שמביא אותם להימשך אל היהדות, שמתגיירים מקבלים נשמה יותר חשובה, יותר קדושה. אבל הכל פעם שאנחנו גם יהודים מרשיע, זה תחפושת, ואת התחפושת אפשר להוציא בקנות. איך מוצאים את התחפושת? כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. השם בחרת לנו שתי מצוות שהן בפה ובלב, והן מצוות לימוד תורה ומצוות התפילה להשם. אם אתה תקדיש מאמץ לשני המצוות האלו, לקיים אותם בפה ובלב היטב, האור הרוחני שמגיע על שתי המצוות, על ידי שתי המצוות האלו, הוא כל כך עוצמתי שזה יוביל אותך בכיוונים הנכונים. זה כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. זה קרוב, זה מחובר, אבל הצינור שמחבר את הדבר הקרוב, הצינורות, זה הפה והלב בשתי המצוות של לימוד תורה והתפילה. וכמה שאדם יותר ירבה, בין מבחינת ריבוי הזמן ובין מבחינת ריבוי העוצמה, אז החיבור שלו יתחזק יותר. אפשר שני אנשים נראים אותו דבר, אבל העוצמה של החיבור שיש בין כל אחד מהם לשם ברך שונה בהבדלים של פי מיליונים ואפילו יותר. למה? כי הראשון יותר מתאמץ בפה ובלב מהשני, יותר מרבה בזמן הלימוד והתפילה, יותר עושה את זה מעומק הלב, יותר עושה את זה מעומק הנשמה. כמה שהתפילה באה למקום יותר עמוק בלב, אז היא עולה למקום יותר גבוה בעולמות העליונים. תמיד הדברים האלו נכונים, אבל בימים האלו של חודש אלול וחודש תשרי, הדברים האלו נכונים פי כמה וכמה. אבל צריך לדעת כלל גדול שאומר הגר"א מווילנה בביאור הגר"א תיקוני זוהר בדף א', הגמרא אומרת במסכת סוכה דף נ"ב סוף עמוד א', כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. דהיינו, אם יש אדם שנשמתו גבוהה במיוחד, נכון שכל עם ישראל נשמות קדושות, אבל יש הבדל בין נשמה לנשמה, הבדלים גדולים. אותם אלו שיש להם נשמות קדושות במיוחד, אומרת הגמרא במסכת סוכה דף נ"ב סוף עמוד א', שההוא סבא אמר לאביי, יש לנו שההוא סבא זה אליהו הנביא, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. אם אדם יש לו פוטנציאל יותר גדול, אז הוא גם לצד שני עלול להיות לו ניסיונות יותר גדולים. אומר הגר"א, אותו דבר בזמנים, אם יש זמן יותר קדוש, אז עלול להיות בזמן הזה ניסיונות יותר גדולים. אז בא לבן אדם ניסיונות לדעת, זה לא סימן שאתה בחוץ, זה סימן שאתה בפנים. הזמנים האלו חודש אלול ותשרי, מה המיוחדות שבהם? אחת הסיבות שהם מיוחדים, מבואר בחז"ל, על מה שכתוב בפרשת כי תישא וגם בחומש דברים, שמשה רבנו עלה לשמיים אחרי מתן תורה, והוא היה עם השם ברך 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל ומים לא שתה בדרך נס, ושם השם ברך לימד אותו את התורה הקדושה. אחרי זה משה רבנו ירד ב-17 בתמוז.
ואז הוא ראה את חטא העגל, ואז הוא שבר את הלוחות. ואחרי זה שבח אמר לו לעלות שוב, אחרי זה הוא עלה שוב לארבעים יום וארבעים לילה להתפלל על עם ישראל. ואחרי זה פעם האחרונה הוא עלה עוד ארבעים יום וארבעים לילה לקבל מחדש את התורה. שואל החזון איש, למה הוא היה צריך מחדש את ארבעים יום וארבעים לילה? למה הוא צריך שוב את ארבעים יום וארבעים לילה? הוא היה צריך אותם בהתחלה בשביל ללמוד את התורה. הוא כבר למד את התורה. אומר החזון איש, כיוון שהברית בין עם ישראל להשם ברח וחרשה לדרך את העגל, היה צריך את הברית החזקה מחדש וללמוד את התורה עם הברית הזאת. וארבעים יום וארבעים לילה אלו האחרונים השם התרצה עבור עם ישראל לכפר להם. ולכן כשהוא ירד ביום הכיפורים זה הפך להיות יום כפרה לכל הדורות. זה שורשו של יום הכיפורים, והיום שבו משה רבנו ירד בסוף ארבעים יום וארבעים לילה האחרונים. אז ארבעים יום האלה בכל שנה ושנה הוקבעו לזמן שקרבת השם מיוחדת. אפשר בארבעים יום האלו שמראש חודש אלול ועד יום הכיפורים להשיג השגות גדולות מאוד בקרבת השם. מאוד חשוב לא להפסיד את הימים האלה. ימים של אור רוחני עצום ונשגב. לנצל כל שעה וכל דקה שאפשר ללימוד תורה ועבודת השם. ומצטרף הקדושה של הימים עם הקדושה של עבודת השם ביחד, ומעלים את האדם בעילוי גדול מאוד מאוד, ואז זה פועל עבור כל השנה כולה הבאה ועבור כל החיים. אז אנחנו צריכים, אני מקווה להוכיח את עצמי יותר לכל מישהו אחר, אנחנו צריכים לראות שהימים האלו לא יברחו לנו מבין הידיים. היצר הרע מתוחכם מאוד. דווקא כשיש ימים יותר קדושים, הוא מנסה לפעמים לחפש לבן אדם כל מיני עיסוקים. איך להוציא אותו מהתכלית האמיתית, שזה קרבת השם, לעסוק בשטויות והבלים, כמו שמגדיר את זה הרמב״ם. הרמב״ם בכמה מקומות כותב את ההתייחסות שלו לעסקי עניינו עולם הזה, מה שבהם עסוקים רוב הזמן, רוב הציבור. הרמב״ם כותב לשונות מאוד קשים. כמה מקומות ברמב״ם יש בהלכות מזוזה. בפרק ו' הלכה י"ג אומר הרמב״ם, חייב אדם להיזהר במצוות מזוזה מפני שהיא חובת הכל תמיד, נמצא כל רגע ורגע. אדם צריך שבכל פתח מהפתחים בבית שלו יש מזוזה כל רגע ורגע, זה מצווה בלי הפסקה. ביום, בלילה, כשהוא הולך, כשהוא יושב, בכל המצבים. וכל זמן שייכנס ויצא, אדם עובר בפתח, כשהוא יוצא מהבית, יוצא מהחדר, נכנס לבית, נכנס לחדר, עובר ליד הפתח, שיש בו מזוזה. יפגע בייחוד השם, שמו של הקדוש ברוך הוא. ויזכור אהבתו. נזכר לאהוב את השם. מאיפה לקח הרמב״ם את שני הדברים האלו? נפגע בייחוד השם, שמו של הקדוש ברוך הוא כתוב במזוזה, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אז הוא פוגע בייחוד השם. מאיפה הוא כותב באהבתו, שכתוב, ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. אז יש שני דברים ראשונים, ממשיך הרמב״ם ואומר, ויעור משנתו ושגיאותיו
בהבלי הזמן. אומר הרמב״ם, רוב העולם ישנים ושוגים בהבלי הזמן. מה פוש רוב העולם ישנים? עולם הישנים רצים, הולכים, מסתובבים, מתעסקים, זה שינה? אומר הרמב״ם, אבל הנשמה יושנת ויאור משינתו ושגיאותיו בהבלי הזמן. למה האדם ישן? כי יש לו שגיאות, הוא שוגה, הוא מחשיב את הדברים השטותיים לבעלי ערך. הרמב״ם קורא לרוב מה שעושים רוב העולם כל הזמן הבלי הזמן. זה הבלים, זה שטויות וזה זמני. שתי חסרונות. כשהייתי ילד, היה משחק, קונים במכולת בקבוק עם אי סבון, ויש בפקק, יוצא מזה עמוד עם טבעת קטנה, עושים עם הפה רוח, יוצא בלונים של מי סבון, עם כל מיני צבעים יפים. כמה זמן מחזיק כל בלון כזה? 5 שניות. וכשהוא מחזיק, כמה החוזק שלו? 0, אתה נוגע בו, כלום. אומר הרמב״ם, רוב מה שעושים אנשי העולם זה לא יותר מזה, זה הבלי הזמן. ממשיך הרמב״ם ואומר, וידע שאין דבר העומד לעולם ולעולמי עולמים אלא ידיעת צור העולם. הדבר היחידי שקיים לדורות זה הידיעה של השם יתברך, הקשר עם השם יתברך. כל אלו דברי הרמב״ם בהלכות מזוזה פרק ו' הלכה י"ג, והוא מסיים אחרי שאדם את כל זה הפנים לעצמו, ומיד הוא חוזר לדעתו והולך בדרכי מישרים. כל הדברים האלו ברמב״ם זה עצה נגד השגיאות בהבלי הזמן, שלא מקיים את העצות האלו. מיד הוא חוזר לדעתו והולך בדרכי מישרים. הדרכים שרוב לאדם הולכים הם עקומים. אבל על ידי זה שהוא מעורר את עצמו שכל עניין לעולם הזה זה הבלי הזמן, ואם הקשר עם השם יתברך זה הדבר עומד לעולם ולעולמי עולמים, אז מיד הוא חוזר לדעתו והולך בדרכי מישרים. ואומר הרמב״ם, את כל זה לכוון, כל פעם שעוברים על יד המזוזה, נכנסים, יוצאים בכל הזדמנות. עוד אומר הרמב״ם, בהלכות יסודי התורה, פרק שביעי, מסביר הרמב״ם מה היו עושים הנביאים שזכו לדרגה כזו גבוהה. אומר הרמב״ם, במה זוכה הנביא להגיע לנבואה? אומר הרמב״ם, שהנביא צריך להתגבר בדעתו על יצרו תמיד, ולא יהיה יצרו מתגבר עליו בשום דבר בעולם. אף פעם היצר לא מתגבר עליו, תמיד הוא מתגבר על יצרו. והוא בעל דעה רחבה, נכונה עד מאוד, שכל ישר, מקיף את העניין היטב, ואז כשהוא מתקדש והולך ופורש מדרכי כלל העם ההולכים במחשכי הזמן. פה הרמב״ם נתן תואר אחר למה שעושים רוב העולם, כלל העם, הם הולכים במחשכי הזמן. הרמב״ם שראינו קודם, בהלכות מזוזה, כותב תואר אחר. הרמב״ם שם כותב, הבלי הזמן, שהאדם עסוק בשנתו ושגיאותיו בהבלי הזמן. כאן הרמב״ם כותב, בהלכות יסודי התורה, לשון אחר.
כלל העם הולכים במחשכי הזמן. למה זה חושך? זה מחשיך את הנשמה. זה לא רק הבלי הזמן, זה יותר גרוע מזה, זה מחשכי הזמן. למה מחשכים זה מחשיך את הנשמה? ובהלכות תשובה כותב הרמב״ם, בפרק ג' הלכה ד', מדבר על מצוות תקיעת שופר, וכך אומר: אף על פי שתקיעת שופר בראש השנה גזירת הכתוב, דהיינו כל ההסברים שאנחנו נדע להגיד על למה צריך לתקוע בשופר בראש השנה, הסברים קטנוניים, האמת היא הרבה יותר מזה. יש לסודות נשגבים גזירת הכתוב. זה כתוב בתורה בשני מקומות, בפרשת אמור, זיכרון תרועה מקרא קודש, כתוב על ראש השנה. בפרשת פנחס כתוב יום תרועה יהיה לכם. אז יש מצווה לתקוע בשופר, תרועה זו שכתובה בפרשת אמור ובפרשת פנחס ליום הכיפורים, קיבלו חז"ל שהכוונה לתקיעות שופר. אז מסביר הרמב״ם בהלכות שופר פרק א', בהלכות תשובה פרק ג', מה השורש של מצוות שופר. אז הוא אומר, הטעמים העיקריים אי אפשר לנו לדעת אותם, זה סודות התורה, אבל עם כל זה רמז יש בו. כלומר, אורו ישנים משנתכם ונרדמים הקיצו מתרדמתכם, וחפשו במעשיכם וחזרו בתשובה וזכרו את בורכם. למי הוא אומר את זה? אלו השוכחים את האמת בהבלי הזמן ושוגים כל שנתם בהבל וריק אשר לא יועיל ולא יציל. הביטו לנפשותיכם והטיבו דרככם ומעלליכם, ויעזוב כל אחד מכם דרכו הרעה ומחשבתו אשר לא טובה. זה החלק של דברי הרמב״ם שנוגע לענייננו. קורא גם פה הרמב״ם למה שעוסקים רוב העולם, הבלי הזמן. והמקום הרביעי של הרמב״ם זה בהלכות שמיטה ויובל. הרמב״ם שם כותב, הרמב״ם שם כותב על מי שמתמסר כל ימיו לעבודת השם. אומר הרמב״ם, כל איש ואיש מכל באי העולם אשר נדבה רוחו אותו והבינו מדעו להיבדל לעמוד לפני השם לשרתו ולעובדו לדעה את השם, והלך ישר כמו שעשהו האלוקים, ופרק מעל צווארו עול החשבונות הרבים אשר ביקשו בני האדם, הרי זה נתקדש קודש קודשים. מה אומר כאן הרמב״ם? כל מה שאנחנו רואים את האנשים בעולם תוכים זה עול החשבונות הרבים אשר ביקשו בני האדם. החיים הם הרבה יותר פשוטים. אומר הרמב״ם, בני האדם מסבכים את החיים. זה חשבון עול של החשבונות הרבים אשר ביקשו בני האדם. אם אדם יודע את הסוד של אמיתות החיים, הוא יודע מה המטרה המרכזית לחפש בחיים. קרבת השם. אם האדם הולך בצורה הזאת, ואין כבר כמה פעמים את אשר כותב החזון איש בספר אמונה וביטחון פרק א' סעיף ת', מובא בספר דברי יעקב פרקי מחשבה חוברת רביעית פרק ט', שכשהאדם זוכה באמת, כל אחד לפי יכולתו ואפשרותו, להתנתק מהמשיכה החזקה לענייני העולם הזה
ובתמורה לזה לחבר את נפשו להשם יתברך. האדם זוכה לתענוגים עצומים ונשגבים שאי אפשר לתאר. בידינו הדבר, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. האור נמצא בתוך הנשמות שלנו. אנחנו רק צריכים את החיבורים של הפה והלב בתפילה ותורה. וכמה שנרפה יותר בזה, העוצמה של האור שתיכנס לנשמותינו תהיה יותר חזקה. ואם היא תהיה חזקה מאוד ובידינו הדבר, אז זה משנה את כל החיים של האדם מקצה לקצה, לחיים מאושרים, לחיים של תכלית, כפי מה שטוב באמת לנשמה. חיים של קרבת השם, חיים של קרבה לתורה. הדברים נכונים כל אדם דבר ראשון על עצמו, אבל כל אחד בכל מקום שנמצא ירגיש את עצמו גם כשליח של השם יתברך, גם אם הוא נסע ביוזמתו. מכל מקום. בכל מצב שאדם נמצא, אדם יכול להתעלות ברוחניות, להתקרב אל השם יתברך בכל לב ובכל נפש. וגם אם אדם נדמה לו שהנשמה שלו כבר הידרדרה, מלבד שבדרך כלל זה לא נכון, אבל אפילו אם כן, אומר הגר"א בביאור הגר"א לספר יצירה בפרק ראשון על המאמר, ולמאמרו כסופה ירדופו ולפני כיסוי משתחווים. אומר הגר"א, בין נשמה של כל יהודי יש בתוך הנשמה, מלבד קדושת הנשמה, אור אלוקי של השכינה, שהאור הזה של השכינה מחובר להשם בהרבה עוצמות נוראיות, והבן אדם בידו להתחבר לאור הזה כי זה בתוכו, ואז גם הוא מתלבא לאור בהשתוקקות העזה אל השם יתברך. וההשתוקקות הזאת מביאה אורות עליונים על האדם. אם האדם מפעיל את ההשתוקקות הזאת, מביאה אורות למעלה בדרך הטבע על האדם, אורות עצומים של לימוד תורה, שאז האדם מוכרח, מרגיש הכרח כל הזמן להתקרב להשם וללמוד תורה. השם יעזור לזכה כולנו כמה שיותר להתקרב להשם יתברך, כמה שיותר להתחבר אל התורה הקדושה. השם יעזור לזכה כולנו בניין פלומדש בנו אמן, בניין תשאר צדקי דברה בבינו אמן.